הפריע למהלך הקודם, הפעם עבירה לזכות נצרת עילית, אבל בהפועל תל אביב לא שומרים על מרחק של 9 מטר מהכדור, אבל עדיין ההתקפה הזו של נצרת עילית, אין נגדל! נצרת עילית היא קשת, היא נלחמה כל כך הרבה על מלכודות נקודה ועכשיו ריסטו מגיע ראשון אל הכדור ובקור רוח שולח את זה מול אלימלך, 1-0 קודם כל החלטה נהדרת של הכוון הוא תפס ב-10 סנטימטר לפני כן זה אופסייד דבר שני, אמרנו ישראלביץ' הוא לא זו לשחק רחוק מהשאר פעם ראשונה שהוא נכנס ל-16 נתן כדור נהדר לשאר וזה מה שאנחנו מחפשים מישראלביץ' יבוריאן, שוב סיבוב מהיר במקום כאן הוא חוטף את הבומבה מקוקול חליס האם הפועל תל אביב מסוגלת להשוות אבוקסיס, כדור מסוכן אושי לוי יוצא והכדור הזה עולה פנימה איזו טעות של אושי לוי 6 דקות לסיום, 1-1 אסי דוב נוגח את השוויון שמחזיר את הנצרתים אל מתחת לקו האדום הפועל תל אביב שפוגש את העונה 14 שערים בנגיחות יותר מכל קבוצה אחרת בליגה משתמשת אולי בנוגח הטוב ביותר אסי דוב ראינו את הספיגות האלה בקריית אליעזר בשבוע שעבר, אבל ההגנה של נצרת עילית לא לומדת. אתה יודע, אושרי לוי הוא הכי גבוה במגרש, ויש לו את יתרון של ידיים. הוא הולך לתפוס את הכדור במקום לתת צעקה ולהגרף את הכדור.